חזק וברוך לרב הגאון רבי אבנר עמר, השם ישמרו וחיהו, רב קהילת אור מאיר, מוסדות עוד מאיר, ראש כולל, הפיץ תורה, שמשיך עוד, הפיץ תורה, להדיר תורה ולהדירה. לפני למעלה ממאה שנה, היה שאלה, היה שוקולד חלבי. הכל היה בסדר, אבל היה בזה בעיה שהיה שמועות שמרחו את זה בשומן מן החי. זה נכון, לא נכון, יש שמועות כאלו. אולי איזה מישהו ככה שכינה בהם, הפיץ את זה, לא ידעו, צריך לדער את זה. איך מבררים את זה? מוסרים את זה למעבדה, שמים את זה על איזה מחבת, זה כמו טיגון, מתגנים את זה, המעבדה יכולה להפריד את החלקים שבתוכו ולדעת האם יש כאן תערובת של שומן או זה שוקולד חלבי בלי שום תערובת של שומן. אבל המעבדה הזו יהיו אנשים יהודים בחוץ לארץ, אנשים יהודים, ברגע ששימו את השוקולד על המחבת וירתיחו את זה, יתגנו את זה, אם יתברר למפרע שהיה פה שומן, אז מה הם עשו? הם בישלו בשר בחלב, בישלו את השוקולד החלבי יחד עם השומן. והחמנה אמר, לא תבשל גדי בחלב אמו. בשיעור הקודמים למדנו שאפילו הוא מבשל את הבשר בחלב לצורך כלב, או לצורך, יש לו שפחה, גויה. אפילו אחי, התורה אסרה לבשל בשר בחלב אפילו לצורך גוי, לצורך בהמה וכדומה. כאן הוא בודק את זה את המעבדה, האם יש בזה שומן או בזה שומן. השאלה הזו הגיעה לפני הגאון מצ'יבין, בעל ספר דובב משרים. הוא היה לפני 60 שנה בערך, היה פה בירושלים, היה גדול הדור, אבל זה הגיע אליו השאלה כשהוא היה בצ'יבין. הוא היה אז בגיל 30, צעיר לימים, כבר אז היה פקיע שמה, כתב בשו"ת שלו בסימן למד, או החיים סימן למד, את השאלה הזו. שאלו אותו, האם מותר לחמם את השוקולד החלבי הזה, לבדוק אם יש שם שומן או לא? אותו דבר, זה הוא לא כותב, אותו דבר יש לשאול, חמאה של גויים. כולם יודעים שעם עיקר הדין, חמאה של גויים מותר לאכול. מה שאסור לאכול, גבינה של גויים. גבינה, מעמידים אותה בעור קיבה של נבלה. עור הקיבה, יש בזה חמיצות. ואז שמים חתיכה קטנה מעור קיבה בתוך מקום גדול של חלב, וזה נהפך להיות קשה, נהפך להיות גבינה. דבר המעמיד, אפילו באלף לא בטיל. אפילו יהיה חבית גדולה מאוד של חלב, אבל מעט העור קיבה הזו, אפילו באלף לא בטיל. זה משנה במסכת חולין, בדף קט"ז עמוד ב', גמרא במסכת עבודה זרה, בדף למדי. שם הסבירו שהאיסור הוא שהגוי מעמיד את זה בעור קיבת נבלה. זה בגבינה. אבל בחמאה אי אפשר להעמיד את זה. זה סך הכל מבשלים את זה בצורה שהיא, וזהו. זה מה שהחלב ששוקע למטה, נהיה קצת סמיך נהיה. אבל לא מעמידים את זה, יותר מזה. מה אתה חושש? שמה יש שמה חלב שבהמה טמאה? חלב שבהמה טמאה לא נקרש. אתה לא יכול להפוך אותו לגבינה, לחמאה. וגם כי לא עושים את זה בעור קיבת נבלה. לכן עיקר הדין, חמאה זה מותר. גבינה של גויים, זה כולם יודעים, אסור לאכול גבינה של גויים, חכמים אסרו את זה. מחשש שמא מעמידים את זה בעור קיבת נבלה. לא בוודאי, על ספק. יש בשח בכללי ספק ספקה, ויורה דעה בסוף סימן ק"י, יש שם כללים יפים מאוד. מכלל י"ז עד כלל י"ט, כולל כלל י"ט, נדבר על השאלה הזו, מהי הדין? גבינה של גויים התערבה עם גבינה של ישראל. אפילו כמות, יש כמה גבינות של גויים, יש 100-200 גבינות של ישראל. לכאורה אומר, נעשה ספק ספקה. ספק שמא העמידו אותה בעור קיבת נבלה, ושמא העמידו אותה בעור קיבה של בהמה כשרה, לא נבלה. אחרי ששחטו אותה, הכל בסדר, העמידו בזה. אז זה יהיה מותר? ספק. כל חתיכה וחתיכה אתה מסתפק, אז זה יתערבב. אולי זה לא החתיכה
גבינה של גויים, אולי זו גבינה של ישראל. יש פה ספק ספקה, שמה זו הגבינה, שמה לא זו הגבינה. ואפילו אם זו הגבינה של הגויים, שמה העמידו את זה בעוקמת נבלה, שמה לא העמידו את נבלה. לפחד היום בימינו לא עושים את הגבינות האלו בעוקמה של נבלה. יש היום צמחים, יש כל מיני היום חומרים שבזה מעמדים את הגבינות, ולוקח יום עוקמה של נבלה ועושה בזה גבינות. אז יש פה ספק ספקה. לכאורה נתיר, מביא השח בשם ספר איסור והיתר לרבי ניונה מהראשונים, לפני 850 שנה, שהוא כותב, ברגע שחכמים מסרו גבינות של עקום, של גויים, עשו את האיסור הזה כוודאי. הטעם של האיסור זה מספק שמה העמיד את זה בעוקבת נבלה, זה הטעם. אבל אחרי שעשו את זה, עשו את זה כמו ודאי. יש פה רק ספק אחד, תערובת של גבינות של גויים עם גבינות של ישראל. זה הגבינה או לא זו הגבינה? זה ספק אחד. ספק אחד אנחנו לא מתירים. זה מה שכותב באשח, מביא בשם ספר איסור והיתר. יש שם כללים יפים. כל תלמידי חכמים, מי שתלמיד חכם, חייב לעבור על הכללים האלו. פעם, לא היו נותנים היתר הוראה, תעודת יורה, היתר הוראה, מי שאדם ייבחן על מליחה, עשה בחלב ותערובות, כולל כללי ספק ספקה. מהר"ן בעצמו היה בא אצלנו לחזון עובדיה, מדבר אני לפני 45 שנה, תש"ל ג' ל"ד, היה בוחן את האברכים, בעיקר היה מתמקד מבחן של כמה שעות על כללי ספק ספקה. אלו כללים חשובים מאוד שכל מורה הוראה צריך להיות בקיא בהם. אומנם לא הכל אנחנו מקבלים מה שאמר השח, הספתי כהן, הוא החמיר למשל, הוא אומר צריך שיהיה ספק ספקה בהתהפך, אנחנו לא מצליחים, זה גם מתהפך. הוא צריך שזה יוודא ביחד, לא אחד אחרי שני, אנחנו לא מצליחים את זה. יש כמה כללים בשח שאנחנו לא הולכים אחריו. הוא כותב עוד דבר, שאנחנו לא עושים ספק ספקה בדעתנו, זולת מה שנתפרש בגמרא, בראשוני, בשולחן ערוך, זה הכל. לבוא ולמציא ספק ספקה בדעתנו, אנחנו לא עושים בדעתנו. זה כותב השח. אני סיפרתי פעם שבשנת תש"ל למד, 47 שנים, אני למדתי בחברותה עם הגאון הרב יששכר מאיר. למדנו מסכת כתובות בדף ט', שם יש כל הדין של ספק ספקה משם אחד או משם אחד. וסיפרתי לו כמה דברים שכתוב ביביע עומר, שמרן התיר על פי ספק ספקה. חלק ג', חלק ד', הרבה דברים חמורים אפילו, מלכות שבת, מלכות זה, התיר על פי ספק ספקה. הוא נבהל. הרב יששכר מאיר, הוא היה גאון, לא רק גאון, הוא היה כל הזמן שקוע בלימוד, כל הזמן. אמן הראש שלו היה בתורה. הוא רץ מיד לספרייה, הביא לי את הספר, השולחן ערוך, לא יודע, ספר גדול. כתוב בחור צעיר, רואה ספר ככה גדול, נבהל. בא, מראה לי את השח. השח כותב, דענן, לא עבדינן, ספק ספקה, זולת מה שנתפרש בגמרא, בשולחן ערוך. איך אבא שלך עושה ספק ספקה ככה בדעתו? איך אפשר ככה? אמרתי, זה לא רק אבא שלי, תראה, המרן החידה בקיר יוסף, תראה עוד כל הפוסקים הספרדים, בחי פלאצ'י, תראה רב פעלים, ואיזו גוף הקשיא, איך עושים דבר כזה? האמת, באותו שעה, לא נתתי תשובה. מה אני אענה לו? אמרתי לו, כשאני אלך שבת לבית, שבת, אני אשאל את הרב, שגיד לי תשובה, איך הוא עושה ספק ספקה באבי עומר? זה נגד השח. לא היינו הולכים הרבה לבית בשבתות. שלפעמים היינו מגיעים בשבת, הרב היה יושב איתנו יום שישי בצהריים, אוכלים קצת אשפלאו, ואחרי זה קורא לנהג שלו, תיקח אותו בחזרה לישיבה. אני לא יודע אם זה חוקי, שיקח אותו לחשבון הזה, אבל זה כבר שחוק התיישנות, שווה שאני כבר מאז. והיה לוקח אותנו עד הישיבה. היה אפילו פעם אחת שהגעתי יום שישי, לחנוכה זה היה, הגעתי בצהריים, אומר לי הרב, טוב, ישבנו לאכול, לא חבל על הזמן, בשביל מה? חזר בחזרה לישיבה. בשביל מה לומדים יותר טוב. קרא לנהג, תחזיר אותו בחזרה. מה הרבנית, כבוד הרב, עשית לו יפרק, סופריתו, מה אתה שולח אותו בחזרה? בשביל מה לומדים יותר טוב. בשביל מה לומדים בהתמדה. תראו, זה היה בית של רב ראשי, ספרייה ענקית. מה הרב היה מדבר איתנו בשולחן? דברים מעניינים של תורה, או שיחת חולין של תלמידי חכמים, שהיא צריכה לימוד. גדול שימושה טוב בלימודה. אפילו לאכילו. הייתי חוזר. החברים היו מתפלאים. בבוקר יצאתי מהישיבה,
אני הולך לשבת לבית. פתאום רואים אותי חוזר, מה קרה? החזירו אותך בחזרה. הרב הבין מה זה בן ישיבה. בן ישיבה צריך ללון באוהלה של תורה. להיות שם אפילו כמה שבועות, בלי הפסק, כמה שאפשר, לא לצאת מהבניין, שבת וללמוד. היינו עושים תחרות בינינו, הבחורים בישיבה בזמנו, מי לא יוצא מהבניין? היה פנימיה למעלה, פה היה כנסת, פה היה חדר אוכל, לא יוצא מהבניין. כמה אדם יכול להתאפק, לא לצאת מהבניין בכלל. שבועיים, שלוש, חודש, היה תחרות בין הבחורים. זה גרם להיות, כל הזמן נמצא באווירה של תורה, שתשקוע בלימוד. אמרתי לרב סוחו, שאני אסע לשבת, ומרן לא יחזיר אותי בחזרה, אני אשאל אותו את השאלה הזו. טוב, שהגעתי לשבת אחד הפעמים, אמרתי לה, יש קושיה עליך, שואל הרב סוחו מאיר, איך אתה פוסק הרבה הלכות על פי ספק ספקה? תראה מה כותב השח, ענן, עבדינן, ספק ספקה, זה אולי מה שכתוב מפורש בגמרא וזה. אבל אני מכיר את השח הזה, מה אתה מכיר את אמריקה? אני לא יודע, מכיר את השח הזה. טוב, אתה מכיר, אבל מה אני אענה לרב סוחו? אני צריך לענות לו. וטוב, פתח לי מיד הרב חוות דעת להגאון מליסה בראש סימן כפיוד. פתח לי ספר קרטה ופולטה להגאון רבי נתן אייבשיץ. פתח לי שו"ת בית יצחק שמלקיס. פתח לי ספר ברכי יוסף אורחיים סימן קפ"ד. ועוד, אני לא זוכר כמו שפתחו, אבל זה היה בעיקר. נראה לי מה הם כותבים. כותב הגאון רבי נתן אייבשיץ. והנה, הרב שך עליו השלום נעל בפנינו דלתות הספק ספיקה, ונפל אי יתרה בבירה. לא הרב שך בני ברק, הרב שך הספתי כהן, כן? הנה הספתי כהן, נעל בפנינו דלתות הספק ספיקה. היתר הזה נפל בבור, גמרנו, אי אפשר להשתמש בזה. אבל הוא סובר, השך סובר, ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא לחומרא. ואז הסביר הרשב"א בתשובה בסימן ת"א, שמה זה היתר של ספק ספיקה? רוב. ספק אחד, 50-50. עוד ספק, זה נהיה רוב. לפעמים, ספק אחד, 20%, 80%. עוד ספק, זה עוד 25%. בשני ביחד, אין רוב. לכן, לא עושים ספק ספיקה ככה מהר. זה השח סובר, ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא. וההיתר של ספק ספיקה, כמו שהסביר הרשב"א. אבל, לדידן ונקטינן, ספק דאורייתא לחומרא, זה מדרבנן, התורה אסרה חזיר. התורה אסרה נבלה, טריפה, דק טמא. ברור לך שזה נבלה? זה התורה אוסרת. יש לך ספק? התורה לא אסרה. יודעים את זה? מממזר. לא יבוא ממזר בקהל השם. ממזר ודאי, עוד לא יבוא. אבל ספק ממזר, קדושין ע"ג, מותר שיבוא. אלא מה? מדרבנן. מעלה עשו ביחסין. זה הפירוש. ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן. התורה לא אסרה אלא ודאי. וכן התורה אומרת שספק ממזר זה מותר, רק מה מעלה עשו ביוחסין. זו הסיבה שבמערכת בתי הדין הרבניים משתדלים כמה שיכולים לחפש כל מיני קולות כדי להתיר פסולי חיתון, אם יש אפשרות להתיר במסגרת ההלכה. למה? כי התורה אסרה ממזר ודאי. יש לך ספק, זה נהיה דרבנן. אם תביא עוד ספק עליו, זה נהיה ספק דרבנן, ואז מקילים. והדיינים משתדלים לחפש עוד סניפים ועוד סניפים כדי להגיע לדבר הזה שזה יהיה בגדר ספק דרבנן. אז אומר רבי נתן אייבשיץ, אם נגיד ספק דרבנן, ספק דאורייתא לחומרא, שזה רק מדרבנן, התורה דיברה רק על ודאי, אז מה היתר של ספק ספיקה? הספק הראשון זה נהיה חצי חצי, ספק דאורייתא. ספק דאורייתא זה מדרבנן. בא לך עוד ספק, זה ספק דרבנן לכולה. ככה מסביר רבי יהושע בפסחים בדף י' עמוד א', שזה ההיתר של ספק ספקה. מה ההיתר? שזה נהיה ספק דרבנן לכולה. אז לפי זה, לא צריך להקפיד כל כך על כללי הספק ספקה. אם ספק דאורייתא לחומרא מדאורייתא, וההיתר הוא בגלל רוב, אז צריך באמת שיהיה ספק ספקה טוב, של כל הכללים, שבאמת יהיה רוב מוצק. אבל אם זה מדרבנן, אז ספק דרבנן לכולה, אפילו ספק כלשהו. רבותינו דיברו על ודאי. לא דיברו על ספק רבותינו, ולכן ספק דרבנן לכולה. אז לפי זה, עבדינן שפיר ספק ספקה. זה כותב רבי נתן אייבשיץ מקרטה ופולטה בתחילת סימן ק"י. אותו דבר בערך כותב הגאון מליסה. והם כותבים, לדידן דנקטינן ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן, כדעת הריף, כדעת הרמב״ם, וגם כן, על פי רוב, גם הראש ככה דעתו. כך כותב בספר בני שמואל.
רבי שמואל חיון, כותב שגם הראש ככה דעתו. יש גם שיטות הרב חי גאון, גם סובר ככה, גם הרעבד סובר ככה. רבי דוד בונפיל, מסכים בדף י' עמוד א', גם כותב ככה. יש לנו כמה רשמים שסוברים, ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן, כך תופסים להלכה. אשך חולק, שפתי כהן חולק, גם שם שמעתתא גם כן חולק, והוא אומר שזה מדאורייתא לחומרא. אבל יש לנו גדולי עולם, כמו הפני ישוע, כמו מרן החידה, כמו יצחק שמלקיס, כמו חבודת, כמו רבותי לייבשיץ, ועוד, שהם סוברים ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן, ועבדינן שפיר ספק ספקא. הספרים האלו לא היו בישיבה, אצל אשכנזים, לא יודע, אולי הכהנים שדרים בישיבות היום. בזמננו לא היו הספרים האלו בישיבות. צילמתי את הדפים האלו, ויצחק שמלקיס, קרטי אופלטה, וכל הזמן שהרב אמר לי, צילמתי אותם. באתי ביום ראשון לישיבה, הראיתי את זה לרב סוחומיר, התפעל מאוד, קרא את זה, נהנה מאוד, כי בראש שלו כל המן היה אשך, ספתי כהן. הוא אומר, ספקה אנחנו לא עושים, גמרנו. והיה לו קושיה איך הרב עושה. עכשיו הקושיה היא הפוכה, למה לא עושים? הרי אם ההלכה, ספק דאורייתא לחומרא מדרבנן, אז הנה כן נמק, כן אנחנו עושים. הוא התפעל מאוד, הוא ביקש שנביא את מרן לתת שיעור שהיה בישיבה שלו. זו ישיבה ליטאית. ומרן הגיע לא פעם אחת, פעם אחת הוא הגיע, היה שם הרב רפאל טיקוצ'ינסקי, היה גאון עצום, ש"ס מהלך. הוא בשיעור של הרב, אני זוכר, הוא הקשה על הרב קושיות, מתוספות כאן, תוספות שם, והרב ענה לו מבקיאות אדירה, עם השתגעו מהרב, והכל בשכל ישר. יש לך קושיה, לפי הרש בפה זה מתורץ, לפי זה מתורץ. ואז הסבילו את הרב לעוד כמה שיעורים, לא ויתרו, עוד שיעור ועוד שיעור, וישיבה ליטאית. אבל הכירו את הרב. מי שלא מכיר את הרב, מסכן, זה רחם עליו צריך. מי שמכיר את הספרים של הרב רואה, בכל אופן להלכה, עבדינן שפיר, ספק ספקה. אבל כאן במקרה שלנו, יש פה ספק ספקה. שמה העמידו את הגבינה באור כמה שנבלה, ושמה לא, ושמה זו חתיכה, שמה לא זו חתיכה. אבל כשאנחנו אומרים שרבותינו אסרו גבינות של עקום, גבינות של גויים, אז זה נהיה כמו תורת ודאי. הטעם הוא בגלל ספק. אז זה דין ודאי יש לזה, אז זה רק ספק אחד יש. זו הגבינה או לא זו הגבינה, ולכן זה אסור. זה הסבר, החפתי את זה, זה הסבר של ספר איסור והיתר לרבן יונה שמביא אותו אשך. בכל אופן, כל זה נאמר בגבינות של גויים. בחמאה של גויים, מעיקר הדין, זה מותר. הטור ביורה דעה בסימן קט"ו מביא, יש מן הגאונים שהתירו חמאה של גויים. ויש מן הגאונים שאסרו חמאה של גויים. והכל כמנהג אותו מקום. מרן בשולחן ערוך, בסימן קט"ו סעיף ב', כותב שיש מדינות, מקומות שנהגו להקל, לאכול חמאה של גויים, זה לא כמו גבינה של גויים, ויש מקומות שנהגו לאסור. ואם בישלו את החמאה הזו, והלכו צריך לצחוק החלב, כולי עלמא זה מותר. זה מרן כותב, זה תשובת הרשב"א. זה מרן כותב ביורה דעה בסימן קט"ו. אז מרן תלה את זה במנהג, מנהג המדינות. רוב האחרונים, רוב הפוסקים, הם סוברים להחמיר בחמאה של גויים. מרן כתב, תלו את זה מנהג, הם אומרים לו, אסור. כמו ביניהם, התשבץ. זה היה סוף הראשונים, נחשב בראשון, התשבץ. הרדב"ז, רבי יעקב פרצ'י. היה אב בדין פה בירושלים לפני 280 שנה. מרן החידה, הגאון רב חי בן עטר בספרו פרי תואר. רבי משה חגיז בספרו שו"ת הלכות קטנות, שו"ת הלקט. רבי יעקב קסטרו, תלמידו של מרן הבית יוסף. שו"ת צמח צדק מלובביץ', הקף החיים. להקת פוסקים. כולם כותבים שאין להקל בחמאה של גויים. טוב, כנגד זה יש לנו פרי חדש. שהיה רבה של ירושלים, לפני 300 שנה, והוא כותב, העיקר כמו שמרן השולחן ערוך כתב, שמקומות שנוהגים לאכול חמאה של גויים, אוכלים, וירושלים עיר הקודש, זה מקום שאוכלים חמאה של גויים. ישות פרח מטה אהרון. זה התחבר לפני למעלה מ-300 שנה, הספר הזה. וגדולי הפוסקים, הוא כותב שמנהג ירושלים היה לאכול חמאה של גויים. בזיף חצדק, כותב שהמנהג היה בבגדד, בעיראק, להקל בחמאה של גויים. ערוך השולחן אפשטיין, גאון אשכנזי, הוא כותב שהיה מנהג אצלם בעיר שלהם לאכול חמאה של גויים. אז אמנם יש לנו, הרבה אמרו שלא לאכול, יש מערכה לקראת מערכה.
יש ספר דרכי תשובה, חיבר אותו האבא של האדמו"ר ממונקאץ'. הוא מביא שלפני בערך 120 שנה, תפרש סמך ת' סמך א', תרסה, התאספו 71 רבנים כמניין סנהדרין ודנו על עניין של חמת של גויים, והחליטו לאסור איסר שלא לאכול חמה של גויים. למה? לא שהם חוקים בשולחן ערוך. התברר להם שהגויים מעבים בזה שומן של חזיר קצת כדי להצליל אותו, שחמאה תהיה יותר ככה טעימה. ולכן 71 רבנים התאספו ואסרו באיסור חמור לא לאכול חמאה של גויים. גם בספר נתיבי עם של הגאון רבי עמרם רבו רביע, שהיה רבה של פתח תקווה, גם הוא כותב, חמאה של גויים יש למנע. היום עושים את הגויים הערבים בבית שלהם, עושים איזה שומן של חזיר, שומן של מן החי, כל מיני דברים אסורים, לכן נימנע. מרן סיפר פעם אחד השיעורים פה על הגאון רבי אהרון בן שמעון, שהיה לפני למעלה מ-100 שנה, היה בית דין במצרים, היה תלמיד חכם. בספר אורחות רבנו כותב שמרן מסתמך על רבי אהרון בן שמעון, איזה רב לא חשוב במצרים. כשמרן ראה את זה, מרן כאב לו. ככה אתם כותבים על רבי אהרון בן שמעון, איזה רב לא חשוב במצרים, היה בדין מצרים. כל אחד היה ספר שלו, נער פקוד, נער מצרים, שלולית הנער, למטה. הייתי מתחכם, היה בדין של מצרים. מה היה לפני 100 שנה במצרים? יש שם החכמים וסופרים. לא היה, כשהרב היה במצרים, בקום המדינה, לפני 70 שנה, היה שם 50,000 יהודים היו שם. והיה שם ישיבה כולל, והיה שם תלמידי חכמים. כל שכן, לפני למעלה מ-100 שנה, שהיה שם רבי אהרון בן שמעון, היה שם תלמידי חכמים. תמיד חכם. אז הרב סיפר שפעם אחת הוא הלך עם הגבאי שלו, יצאו לאיזה מקום, יצאו לדרך. והגבאי שלו הביא איתו חמאה של גויים. עצרו באמצע הדרך, כדי לאכול ארוחת צהריים, כבודו רוצה, תן לך מעט מהחמאה, אנחנו מנהג ערנו, במחסנדריה, אוכלים חמאה של גויים. אמר לו, לא, אני לא, אני חושש. יש הרבה כל מיני חששות, אני לא רוצה לאכול. טוב, אכלת חמאה, אמר לו, הפסדת. איזה טעם יש בחמאה הזו. מעולם לא טעמתי טעם כזה של החמאה. ממש תענוג, הפסדת. כך הוא אומר, הגביר הזה, אומר לרבי אהרון בן שמעון. הוא התחיל לחשוד. מה קרה כך להתלהב מהחמאה הזו? הוא מכיר מה זה חמאה, של יהודים, כן, אבל מכיר מה זה חמאה. ואיפה קנית את זה? ושם, תראה, היינו לפני חצי קילומטר שם. בוא נחזור, נראה איפה קנית את זה. חזרו בחזרה, ואמרו לה, זה שמוכר, גוי, החמאה שלך הייתה טעם מיוחד. אולי תגיד לנו, איך עשית את זה? מה זה איך עשיתי את זה? זה עשוי כולו משומה של חזיר. לכן זה ככה טעים. מה שמעת? תראה מה אכלת ארוחת צהריים. מה שחזיר מסכן, יקע על קודקודו, יקע על ראשו, מה הוא אכל? אחרי באותו שעה אמרו, אסור לאכול חמאה של גויים. החמיאו בדבר הזה. בפרט היום בימינו. תעשיית המזון היא מורכבת כל כך הרבה דברים, ממש הרבה הרבה פרטים. אתה לא יודע מה עושים את הדברים האלו. כמעט, אני חושב, כל מוצר צריכים לקנות עם הכשר. תלוי איזה דברים. יש דברים, אתה צריך הכשר מהודר. יש דברים, אפילו הכשר של חוץ לארץ, אתה יכול לסמוך. מסטיק, סוכריות. יש דברים, צריך להחמיר, לחפש הכשר שיהיה כמה שאפשר יותר מהודר. היום חייבים שיהיה הכשר. פעם זה לא היה. לפני 60 שנה, 50 שנה, שמרן היה גר כאן בשכונה, היו באים אצלו, קונים במקול הדברים, אנשים היו באים, היו מגשים את הרב כמו אבא שלהם, הפרסים. והיה באים אצלו, הרב תראה את הקופסה הזו, זה כשר, לא היה לזה הכשר. מה זה מכיל? גלקוזה? זה, טוב, בסדר, אני מכיר, זה כשר. זה, אני לא יודע, תימנע. זה כן, זה לא. היום אין דבר כזה. אדם לא יכול ככה להחליט סתם, זה כשר, לא כשר. היום כל מוצר ומוצר צריך הכשר. יש הכשר של ה-RU באמריקה. הם היו אצלי, ראשי החברה של ה-RU היו אצלי. הם אמרו לי שכל המוצרים שלהם, שמורה בהם חלב, זה חלב עקום, דווקת חלב נוחי. למה אתם לא מציינים את זה? שזה חלב ישראל, אז הם כותבים חלב ישראל. אנשים צריכים להבין לבד. שזה חלב ישראל, כותבים חלב ישראל. אם לא, זה חלב עקום. מה, אנשים עושים מדייקים דיוקים, פה לא כתוב. אנשים קונים את זה. אנחנו סומכים על הרב משה פיינשטיין. הוא היה הרב שלנו באמריקה, מה אתה רוצים איתנו? הוא היה אדם גדול בתורה אחרי משה פיינשטיין, והוא התיר אפילו חלב של עקום בחוץ לארץ. כל שכן, הפקת חלב שהתיר את זה. בסדר, אבל הרבה רוצים להחמיר.
יש דעת החזון איש, יש דעת גדולי עולם, אחד יצחק וייס ועוד כמה דברים שמחמירים, אדם רוצה להחמיר. מה, תכריח אותו להקל בדבר הזה? תכתבו. לא, אין מקום לכתוב. לפי החוקים שיש באמריקה, אין מקום לכתוב. ולכן תדעו, אני אומר את זה. כל המוצרים של האריו, המוצרים החלביים שלהם, ויש להם הרבה דברים חלביים, תדעו שזה חלב עקום. ואז כל אחד ואחד יחמיר על עצמו. אם תראו אחד שאוכל שוקולד כזה של אריו, אל תצעקו עליו. יש לו מה לסמוך. אני סיפרתי פעם, יצא אחד תמיד מהישיבה, תחילת זמן הגיעו ההורים ואמרו לי, תשמע, הבן שלנו בבן הזמני התחצף אלינו, דיבר, מי זה הבן שלכם? אמרו לי, פלוני. פלוני? הוא שקדן, הוא צדיק. לא יוצא מהבית המדרש כל הזמן, איזו התמדה. הוא צעק עליכם, איפה איזה פלא פלאים? מה הם קיבלו דבריהם? קראתי לו מיד. אמרו לו, לא, הרב לא יקרא, הרב לא יקרא לו. לא שמעתי להם. קראתי לו מיד, תגיד, ככה אתה צעק על ההורים שלך, זה נכון? הרב, אני לא צעקתי להם סתם. הם אוכלים להם איסור בבית, נכנסים לבית איסורים, נכנסים לבית. מה, תגיד, מה למשל? הם אוכלים שוקולד עם אבקת חלב נוכרי. איך אפשר? אני יכול לדעוק את זה לשתוק, חלב נוכרי, אני צועק עליהם, אתם עושים איסור, לא שומעים לכולם, ממשיכים לאכול את זה. מה זה? איך אני לא אצעק עליהם? אותה, מה אתה רוצה מאבא שלך? אבא שלך ואמא שלך הם חזון אישניקים. מה אתה רוצה? חזון אישניקים? אין להם פירות אחרי האוזן. מה החזון אישניקים? איך? החזון איש כותב ויורד דעה שחלב, שאבקת חלב של נוכרי, אם יש את הסברה של מרתת, מותר לאכול את זה. מה זה מרתת? יש חוק בינלאומי. בעולם. אסור לערב סוגי חלב. יש לך חלב של פרה, חלב של פרה. אם תשים חלב של לטון, של הנקה, של חזירה וכדומה, יעשו לך כנס. אם לא עיל פעם אחת כנס, שאלת רישיון עסק. זה עסק גדול בשבילהם. מרתת, פחדים, שלא יתפסו אותם. מדי פעם בביקורת של משרד הבריאות. שלח אליהם ליצמן, שלח אליהם איזה ביקורת, ויראו שהם מעבים סוגי חלב. בהודו, פקיסטן, שם יש לנו חוק בינלאומי, אבל לא מקפידים על החוק. שם כולם עוברים על החוק שם. אבל באמריקה, בצרפת, במדינות הנורמליות, המערב, הם מקפידים על החוק הזה. אומר החזון איש, יש את המושג של מרתק, ולכן אם אומרים שזה חלב של פרה, לא צריך הכשר. חלב של לקום, מותר. כל שכן, אבקת חלב. זה כותב החזון איש. הסטייפלר, הוא היה גיס של החזון איש. הוא כותב שהחזון איש לא יתיר, אלא בזמן מלחמת השחרור, שהיה קשה להשיג חלב של ישראל, לכן הוא יתיר. הגאון רבי ישראל ולץ, בשו"ת אבן ישראל, גם הוא כותב, סליחה, דברי ישראל, שו"ת דברי ישראל, גם הוא כותב שהוא שמע שהחזון איש לא יתיר, אלא בזמן מלחמת השחרור. טוב, תסתכלו חזון שבפנים, ניתן ספר וניח זה. אין שום רמז, הוא לא כותב במקום צורך, מלחמה, כשאין חלב ישראל, שום דבר. כותב כמה שורות הוא כותב. חלב עקום במדינות שיש חוק שלא לערב סוגי חלב, יש מרתת ומותר, זה הכל, בדיוק כמו הרב משה פיינשטיין, הוא כותב. טוב, יש ויכוח מדעת החזון איש, אבל יש לנו זקן אהרון, לגאון רבי אהרון וולקין, לפני 100 שנה, הוא כותב להתיר. יש שו"ת לבושי מרדכי, חיבר אותו הגאון רבי מרדכי אפשטיין, הוא היה ראש ישיבה הראשון בחברון, לפני 120 שנה, אולי אפילו יותר, הוא חיבר שו"ת. זה מעניין, אין דבר כזה היום. אנחנו לא מכירים היום הרבה ראשי ישיבות, בפרט אצל הליטאים, אשכנזים. חסידים זה מצוי, ספרדים זה מצוי, אצל הליטאים. איפה תמצא ראש ישיבת חברון שיחבר שו"ת בהלכה? מתבייש להוציא משהו בהלכה. הוא צריך משהו בלומדה שצריך להוציא, משהו ככה בלומדנות, ראשים משקוף, הגריז, זה צריך להוציא. עכשיו, יום שישי האחרון, תמיד חכם אחד חשוב, הביא לי איזה מאמר שאני אשים עליו עין, כדי להגיד לי מה דעתו. לקחתי את המאמר כדי לפרגן. צריכים ללמוד ממרן. מרן כמה היום מפרגן לאברכים צעירים? יש רבנים לא עושים ככה. יורדים על זה ויורדים על זה וצועקים על זה. הרב היה הדרך שלו שונה לגמרי. היה מפרגן, מפרגן, חוץ מהסתירות שהיה נותן, כמה שהיה מפרגן. אמרתי, כדי לתת לו עדות, תביא את זה, אני אקרא את זה. לקחתי את זה לקרוא בשבת, קראתי בזה. הביא את גמרא מסכת מנחות, מביא ישר, הוא באר הגריז, ככה מתחילים ללמוד, ככה, באר הגריז, ככה מתחילים. כל הכבוד, הרבי בריסק,
תביא רשב"א, תביא ריטב"א, תביא ריף, תביא רמב"ם, שולחן ערוך, נושא כלים, אחר כך תגיע לגריז, וקפאת שם לגריז. גמרת גריז, אחר כך אמרנו, לא, ראשי מושקופ, שער יושר כתב, לא ככה. פלפל דברי, זה ככה לומדים, מי חינך אותו ככה ללמוד? צריך ללמוד בצורה מסודרת, את הגמרא, את הראשונים, האחרונים, בצורה מסודרת, אחר כך תגיע לגריז, אחר כך תגיע לקהילות יעקב, לא קופצים עכשיו לפוסקים האלו. טוב, בכל אופן, אני מספר לכם, הרב אפשטיין בא רשות לבושה מודחי, הוא היה ראש שיבה, חיבר שתי כרכים, אני מכיר שתי כרכים, שני כרכים, שוט בהלכה. למרות שראש שיבה חיבר שוט בהלכה, הוא כתב להתיר, אבקת חלב נוכרי. יש שוט שרי דאש, כתב להתיר. יזכיל עבדי בחלק A, כתב להתיר. כמה אחרונים כתבו להתיר? כשמרן נבחר לרב ראשי לישראל, הגיעה עליו שאלה בבית חרושת עילית. אני חושב שזה היה אז בנצרת, נצרת עילית, ושם שאלו את הרב האם כבודו ייתן לנו הכשר גם על חלב נוכרי, אבקת חלב נוכרי או לא. הרב היה עסוק מאוד לבית הדין, היה יושב, היה תיקים קשים מאוד, פנה לחבר שלו הטוב, ידיד שלו, הגאון הרב ונדיבר, אליעזר יהודה ונדיבר, שהיה ידיד נפש של הרב. ודרך אגב, הידידים הגדולים ביותר של הרב, שנתנו לו עידוד וחזקו אותו, היו דווקא אשכנזים. כמו הרב ג'ולטי, כמו הרב גוטשמיט, כמו הרב ישראלי, כמו הרב אלישיב, כמו הרב ונדיבר, הם נתנו את העידוד. הספרדים לא כולם עודדו אותו, רק ביקורת, ביקורת, ביקורת. אשכנזים, אז, היום כבר לא ככה, כן? אז ככה זה היה. כן, היו כולם רק יורדים עליו, חבר ספר, בעל הגדרה, חברת הספר, לא יודעים לעודד, צריך ללמוד, ללמוד, לעודד, לעודד. הרב פנה לרב ונדיבר, אמרת, תכתוב לי תשובה על זה. אבקת חלב נוכרי, אני אתן להם הכשר, הם רוצים הכשר ממני. אתן להם הכשר או לא אתן להם הכשר? הוא כתב תשובה ונתפסה בציץ אליעזר, והוא כתב להתיר אבקת חלב של נוכרי. והביא להקת אחרונים, תשבץ ופרי חדש, הביא הרבה הרבה גדולי אחרונים לפי דבריהם שזה מותר. והרב נתן להם הכשר, אבקת חלב נוכרי נתן להם הכשר. אני אומר לבחור הזה שצעק על אמא שלו ואבא שלו, כיבוד אביהם זה דאורייתא, חלב נוכרי דרבנן, יותר מזה זה מותר, אבא שלך עושה כמו החזון איש, לא לפי הסטייפלר, עושה כמו החזון איש, אז מה אתה צועק עליו? צועק עליו אבא שלך נכשל. הרב, הרב, כל זה לא ידעתי, כל זה לא ידעתי, נתתי, עביתי, פשעתי, חזר בתשובה. אבל צריך לדעת שיש דברים, כשזה לא אסור, אנחנו נוהגים להחמיר. פעם הייתי עם מרן באיזה מקום, מלון, והיה לכרית שוקולד ככה מיוחד, כבוד הרב שמו שוקולד אחד, והרב מסתכל, אמרתי לו, אבא, כתוב, זה אבקת חלב נוכרי, כתוב מפורש, יש איזה הכשר, אבל כתוב אבקת חלב נוכרי. הרב לקח את החלב, את השוקולד, שם בכיס, לקח גם את שלי, ככה זה שם את זה בכיס. אתה, מה אתה עושה? זה אבקת חלב נוכרי, אנחנו לא אוכלים. וזה לנכדים, שמר זה לנכדים. אחר כך שירת הנכדים מוציאים, הביא להם את זה לאכול, שיש אכלו. הרב אומר שמכר הדין מותר לאכול את זה, אבל אנחנו נוהגים להחמיר. הרב אף פעם לא אכל אבקת חלב נוכרי, מרן, אף פעם לא אכל אבקת חלב נוכרי. מה שאני ראיתי, אף פעם לא אכל. אבל ילדים קטנים נתן, ומי שמקל, יש לו כמו ילד קטן, מי שמקל, כבר בסדר, יכול להיות, יש למה לסמוך, הוא לא סתם מקל. יש לו להקת פוסקים שמתירים. אז הוא עושה כמו סקן אהרון ווקין, כמו שריד האש, כמו לבשה מודחי, כמו פוסקים האלו, יש למה לסמוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז חמה של גויים, אמרתי לכם, למרות שמרן השולחן ערוך כותב, שתלוי במנהג המדינות, היום כבר נהגו לאסור. פשוט נודע ביהודה, נשאל שאלה מעניינת, תשמעו. אדם היה באיזה עיר שנהגו להקל בחמאה של גויים. אחר כך הוא נסע לעיר אחרת, עבר דירה, הביא אותו בתיק, היה אותו בתיק, חמאה של גויים. במקום שהוא הגיע, שם נהגים לאסור חמאה של גויים. האם הולכים אחרי איפה שהוא הוציא את החמאה, איפה שהוא היה, מקום שהוא הוציא את החמאה, ככה זה איתו בתיק, זה היה מקום שנוהגים לאכול חמאה של גויים. אז זה מקום של היתר. הוא הגיע למקום של איסור, הולכים בתר התחלה. הוא הלווי ישתרה, ישתרה. או שנאמר, לא, שבת על המקום הזה, גמרנו. במקום הזה לא אוכלים חמאה של גויים, אל תאכל. הוא מביא דעת השואל, יש שם דעת השואל, ואחר כך הוא משיב תשובה. מי שקורא את התשובה של רבי יהודה, רואה דרך הלימוד שלהם, איך שנולדו כך יפה ותענוג. מרן היה בקיא בנודע ביהודה, גם בנודע ביהודה, לא רק,
בצורה מיוחדת במדע בידע. לא הייתה תשובה שהרב לא ידע אותה. איך הוא כותב יפה? מביא ראיה מכאן, מביא ראיה משם, דוחה את הראיה, מי פוסק כזה, מי פוסק כזה. אתה רואה, גם ידיעת התורה וגם סברות. אי אפשר לאדם שיסתמך ככה סתם על סברות. יש איזה חכם גדול אחד, מגדולי הדורות, שמה אני לא אגיד לכם. הוא היה פלפלן גדול, אבל כנראה שהוא לא היה בקיא גדול. הוא שאל איזו שאלה בסוגיה בדין יקיר. אתם מה זה יקיר? שאבא יכול להגיד, אומר זה בני נאמן, זה הבן שני נאמן. יש דעת הבעד, שאלה לגבי בכור הוא נאמן, לקבל פי שניים. אבל סתם ככה להגיד זה בני, לא נאמן. ההלכה לא כדבריו, חזל הצטרופן. בכל אופן, יקיר, שאני מכיר, יקיר שזה בני. הוא חדש חידוש, שכל דין יקיר נאמר בבן, שזה בני נאמן. אבל זו ביתי, הוא אומר, ישי, זה הבת שלי, אני מעיד שישב יגיע לגיל 12, יגיע. הוא לא נאמן, בבן שלו הוא נאמן, בבת שלו לא נאמן. ככה הוא כותב. הוא חריף גדול, ולפי זה הוא מיישב את הקושייה החמורה מאוד בסוגיה שם בבמות, הוא מיישב את הסוגיה. יש תשבץ, תשבץ כותב, שמי שמחלק בין בן לבין בת, הוא בור וגולם. התשבץ הוא אחד בראשונים, לפני 600 שנה. והוא כותב, מי שרוצה לחלק בין לבת, הוא בור, כמו זה בור, כן? בור אחד מהארץ חסיד. הוא בור וגולם, גולם מפרג. זה החכם הזה הגדול, ומה זה החכם גדול? ראש שיבה גדול. הוא לא ידע למה, כי הוא למד בדרך כלל, למד סברות, סבורס. למד סברות, סברות, ולא היה זמן ללמוד פוסקים. צריך אדם לקחת זמן ללמוד השבץ, ללמוד ריבש, ללמוד שבות הרשב"א, לעבור על הפוסקים, לדעת. תראו איך הוא מגדיר אותו, התשבץ. פעם אמר איזה מישהו, אז מה יש אם התשבץ אמר ככה? אז הוא חולק עליו, הוא אומר לא ככה. לא אתה חולק עליו, זה ראשון. תשבץ זה ראשון, סתם יחלוק עליו, כמו שאמר איזה חידוש, יחלוק עליו. אדם לא יכול לחדש נגד ראשונים ככה לחלוק ראשונים. בפרט כאן, שהוא כתב מילים חריפות. מי שמחלק בין בן לבת, הוא בור וגולם. תראו איזה מילים חריפות. טוב, הרב הזה, חסודו, הוא לא בור ולא גולם, אבל זה מוסר השכל בשבילנו. תראו, אפילו רב גדול, ראש ישיבה גדול, פפלן גדול, אם הוא לא יודע ספרים, זה דבר לא טוב. וזה, רואים את הצל הגדולים שלנו. מה כתב שולם משיב, מה כתב שהגת אריה, מה כתב רבי עקיבא איגר. אם לא פוסקים, גם סברות. לא פוסקים לבד, לא סברות לבד. צריך מזה ומזה, עד תנח ידך. אני חוזר בחזרה. רבי יהודה הביא את הרב השואל, שהיה תמיד חכם. רצה להביא לו ראיה מגמרא מסכת חולין בדף י"ז עמוד א'. ידוע, עם ישראל שנכנסו לארץ, התחייבו לשחוט הבהמה, וזבחתה ואכלתה בשר. אבל לפני כן, כשהיו במדבר, היו אוכלים בשר נחירה. חונקים את הבהמה, חנק, ויכולים לאכול. זה לא נקרא נבלה. נכנסו לארץ, זה נקרא נבלה, אבל זה לא אסור. נכנסו לארץ, התחייבו בשחיטה. ואמרת, נאכלה בשר, נסבחה, זה דקה שהגיעו כתבו לארץ, נכנסו לארץ. מה היה הדין? אדם היה במדבר, היה לו תיק, בתוך התיק היה בשר נחירה, שזה נבלה, נכנס לארץ ישראל עם התיק. האם מותר לאכול את הבשר הזה? הרי הוא הביא את זה מהמדבר. במדבר היה מותר לאכול בשר נחירה. ארץ ישראל צריך שחיטה, מותר או לא? מאי, בעיה להוא, תקו. זה גמרא. חולין לדף י"ז עמוד א'. רש"י מגיש מיד בשאלה, מה נפקא מינה? זה במדבר, איפה יש המדבר? בוא נקבע לארץ ישראל, והתחייב נקבע בכל המצוות כולם. מי שיחזור למדבר, יהיה חייב גם שם חייב היום בזמננו. וניתנה התורה לעם ישראל בארץ ישראל. אז גמרנו כבר. מה נפקא מינה? היא בעיה להוא, מאי, תקו. כותב רש"י, יגדיל תורה וידיר. הנה כן אמן, אין נפקא מינה. יגדיל תורה וידיר, זה חקירה יפה. מאי, תקו. הראש גם שואל את השאלה הזו. מה נפקא מינה? יש לו בשר שנחירה בתוך התיק שלו? איפה יש לנו דבר כזה היום? אומר הראש, יש נפקא מינה למעשה. מה ידין אדם שנדר נדר לא לאכול בשר בעיר זו וזו? לקח את הבשר איתו בתיק והלך לעיר אחרת. האם שם יהיה מותר לו? הוא יהיה זה שם מקום אחר, או כמו שנאסר שם, אם נאסר שם הוא לא יכול לאכול. הנה, הגמרא הסתפקה, מה תיקו? נפקא מינה בנדר, זה כותב הראש. הנודע ביהודה מפלפל בדעת הראש. למה כתב דוגמה כזו, לא הביא דוגמה אחרת, איך הוא מדקדק מהדברים של הראש. המסקנה שלו, שהנודע ביהודה הוא אומר, אם הדבר הזה היה אסור שם בחוץ לארץ,
אז תלוי, אם זה דבר דרבנן, אתה אומר, שם היה אסור, מגיע פה, זה נהיה מותר. הולכים תמיד להקל. כי הגמרא שרה בתיקו. וכל תיקו בגמרא הולכים להקל. הוא הביא דעת הריף והראש, היהודה ביהודה, שהם דעתם כל תיקו, סליחה, הריף והרמב״ם. הריף והרמב״ם, כל תיקו בגמרא הולכים להקל. את הראש הוא לא הביא, אבל יש גם הראש. בברכות לבית עמוד א', הוא לא הביא את זה, גם הוא אומר ככה. שכל תיקו בגמרא, בדאורייתא להחמיר, בדרבנן להקל. אז הוא אומר, אם זה נדר, אז זה דאורייתא, אז צריך להחמיר. אבל אם זה לא נדר, כמו חמאה של גויים וכדומה, זה דרבנן חמאה של גויים, כמו שאמרנו. גם למי שאוסר, החשש שתערובת של שומן וכדומה, זה דרבנן. דרבנן, ספק דרבנן לכולם, ואז מקילים. יש נפקא מינה, שבוע שחל, ראש חודש אב, כידוע, נמנעים מלאכול בשר, מראש חודש עד אחרי התענית, כולם יודעים. מנהג כשר שלא לאכול בליל יוד וביום יוד אב בשר. יין, אנחנו שותים. מרן כתב יין ובשר, זה שגרה דלישנה, יין לאו דווקא, אלא הכוונה היא על בשר העיקר. זאת אומרת, אנחנו לא אוכלים בשר ממוצאי ראש חודש, ליל בית, ראש חודש עצמו, לא בכלל האיסור, זה מותר. ואחר כך, כל השבוע כולו לא אוכלים בשר. שבת, מעלה השולחנו, כסעודת שלמה המלך בשעת מלכותו, אוכל בשר, שותה, הכל, אין שום איסור. מה הדין, אדם שנשאר לו בשר לסעודות שבת? האם הוא טועה לאכול את זה בסעודה רביעית, או למחרת ביום ראשון, או אסור. הואיל וישתרה, ישתרה, כמה שזה נהיה מותר בשבת, אז יהיה מותר גם ביום ראשון, לכאורה זה דבר שמנהג, דרבנן. זה פחות מדרבנן, זה לא דאורייתא. וכל תיקו בגמרא ודרבנן להקל. פה זה תיקו, בוא נלך להקל. לכאורה זה כך, לפי הלידה ביהודה, ככה זה יצא. אבל פה יש סברה אחרת. האיסור לאכול בשר בתשעת הימים, זה בגלל שמחה. אין שמחה אלא בשר ויין. ואלו ימי צער לישראל. עכשיו כולם מתאבלים לבית המקדש, שאין לנו קורבנות, אין לנו בשר זבחים, ואתה הולך עכשיו ואתה אוכל בשר, זה הטעם. אז מה אכפת לי אם הבשר הזה נשאר ביום שבת, או לא ביום שבת? סוף סוף, אני אוכל עכשיו בשר, מיום ראשון אוכל בשר. איך אדם יכול לאכול ביום ראשון, שזה לא שבת, בשעת הימים לאכול בשר? אז זה לא קשור כבר, הואיל וישתרה, ישתרה. זה כבר סברה אחרת. זה סברה דין בגברה, לא דין בחפצה. אני מה שאני מתכוון, כן? כבר ביאתי כמה פעמים, מה זה חפצה, מה זה גברה, כן? זה לא דין בבשר עצמו, זה דין על האדם שאוכל. האדם שאוכל, מה אכפת לי, הבשר עצמו היה בשבת. אבל אני אוכל את זה שם יום ראשון. יום ראשון זה חם בתשעת הימים, איך אני יכול לאכול בשר? לכן המסקנה, לא טוב לאכול את זה בתשעת הימים. אם רוצה, תן ילדים קטנים, בסעודה רביעית, מי שמכה, יש למה לסמוך, אבל חילה אנחנו אומרים שאסור לאכול. לא כל המורים, אוהל וישתרה, ישתרה. אותו דבר גם לגבי חמה של גויים. זה מה ששאל הגאון הנודע ביהודה. אין בזה הרבה נפקא מינה. כי היום בימינו אנחנו פוסקים שחמה של גויים להימנע מלאכול את זה. כמו שאמרתי, בפרט בדורנו, תעשיית המזון מורכבת בהרבה הרבה דברים. ולכן צריך מאוד להיזהר, שום דבר לא לקנות בלי הכשר. אתה הולך וקונה חמה של גויים, אתה יודע איך החמה הזו עשו אותה? אולי יש תערובת של שומן, אולי בכלים של טריפות, נבלות, איך עשו את זה? לכן, היום בימינו לא לאכול שום דבר, כולל חמה של גויים, לא לאכול בלי הכשר כדת וכדין. טוב, אבל אם אדם קיבל חמה של גויים, ורוצה לבדוק את זה במעבדה, יש בזה שומן או אין בזה שומן? הוא שם את זה על המחבת, על הפלטה, הוא שם את זה, וזה ניתח. מעבדה, אתם להפריד את הדבר לגורמים. ואז יודעים, יש כאן שומן או אין פה שומן? אם יש שומן, נמצא שהוא בישל בשר בחלב. כמו אותו שאלה שנשאל הגאון מצ'יבין לגבי מעבדה, לגבי השוקולד. אתם זוכרים, נכון? אותו שאלה יש כאן לגבי חימה, האם מותר או לא. הגאון מצ'יבין, דרך אגב, הוא הכיר טוב את מרן. הכיר טוב את מרן והיה מאוד מעריך את מרן. הוא פעם ראה את הרב בגאולה, אמר לו, תגיד, מה עשית לרב מבריסק? שיגעת אותו, מה עשית לו? לא שום דבר. בסך הכל ראיתי אותו יום אחד בטייל, אחר דוד ילין. רצתי, הבאתי אבי עומר, הבאתי לו את זה מתנה. שאל אותי, מי אתה? אמרתי לו, אני אברך לפורת יוסף. זה מה שעשיתי. אתה יודע מה שאני אהיה אחר כך? מלקח את זה הרב מבריסק, הגריז, את אבי עומר, ישב, אז זה כל הלילה. אומר, לא יכלתי לעזוב את הספר הזה. אני לא האמנתי שכזה גאון יש בספרדים. מה, אני מכיר רווחים ספרדים, אבל כזה גאון להקשות ולתרץ, הוא התפעל בעיקר מהעומק העיון שיש לרב, לא מהבקיאות. אולי יש עוד כמה.
אבל מעומק העיון, מכל הלילה נחת לישון, נגיע לחכם בזה. לכן שהגאון מצ'יבין פגש את הרב בבריסק, אמר לו, אני לא יכול לדבר איתך עכשיו, תראה מה קרה לי, מה עשה לי הרב הספרדי הזה, לא נתן לי לישון כל הלילה, לא יכול לדבר איתך עכשיו. אז הרב מצ'יבין מספר את זה למרן, תראה איך התלהב הרב בבריסק. הוא מאוד העריך את מרן, הוא אמר לתלמידי הישיבה שלו, לפני 50 שנה, יש לכם שאלה בהלכה, יש לכם פה טוב, שחט טוב מהחוק. השיבה שלהם זה רחוב חנה, מרן היה גם רחוב בקנה, רחוב ליד. יש לכם שכן טוב, שאלה בהלכה, תבואו תשאלו את מרן. מה שיגיד לכם, תסמכו עליו. והרב היה בגיל 40 וכמה, הרב היה צעיר, ואז הכיר בו כמגדלותו. הגאון מצ'יבין, הוא רצה להתיר את השאלה שלנו לגבי מעבדה. גם לגבי חימה, הוא לא הזכיר חימה, זה אני הוספתי חימה. לגבי השוקולד, על פי מי רצה להתיר, על פי הכסף משנה. שהזכרנו שבוע שעבר בשיעור, מי ששם לב שבוע שעבר, הבאנו את הרמב״ם. כותב בפרק א' מלכות מאכלות אסורות, אומר הרמב״ם, שתק הכתוב מאיסור אכילת בשר בחלב, לפי שעשה לך אפילו בשולו. לא כתוב בתורה לא לאכול בשר בחלב, לא תבשל. התורה אסרה אפילו בישול, אז כל שכן שאסור לאכול. זה הרמב״ם. בא כסף משנה, למרן הבית יוסף. הוא בא ושואל על הרמב״ם. אתה כתבת בכל בחרות אסורות, מי שלקח חצי כזית חלב, חצי כזית בשר, ובישל אותם ביחד, ואכל אותם, סך הכל אכל כזית. אבל חצי כזית חלב, חצי כזית בשר, בישל אותם ביחד, קיבלו טעם אחד מהשני, לוקה, לא תבשל גדי בחלב אמו. איך הוא לוקה? בתורה כתוב לא תבשל. לא כתוב על האכילה. אבל כותב, בישל ואכלן, לוקה על אכילתו. למה לוקה על האכילה? אין עונשים מן הדין, זה רק קל וחומר. אם התורה אסרה לבשל בשר בחלב, קל וחומר שאסור לאכול בשר בחלב. אז זה קל וחומר. כמילן, אין עונשים מן הדין, אין מלכות הדבר שלומדים אותו מקל וחומר. זו שאלה יפה ששואל אותה הכסף משנה. הוא מתרץ, כאן זה לא קל וחומר, אלא זה כמו טעמה דקרה. למה התורה אסרה לבשל בשר בחלב? למה התורה לא אסרה לבשל חזיר, לבשל נבלה, טריפה? רק בשר בחלב, כי הבשר זה היתר, והחלב זה היתר. אני אבוא לבשל, אני אבוא לאכול מזה. זה חלב תלובה, זה קשר לכתחילה. זה חלב בית יוסף, קשר לכתחילה. שניהם קשר, יבוא לאכול. לכן התורה אסרה לבשל בשר בחלב. ולכן לוקח על זה. אם זה היה קל וחומר, אין עונשים מן הדין. אז זה לא קל וחומר. זה מסביר הכסף משנה. שימו לב, תראו איזה חריפות. לפי זה אומר הגאון מצ'יבין. כשאני בודק את השוקולד החלבי הזה במעבדה, יש כאן שומן או אין פה שומן? למה אני בודק את זה? כדי לא לאכול. כל הסברה שאסור לבשל בשר בחלב, שמה אני אבוא לאכול. פה כל הבדיקה באה בשביל זה שאני לא אבוא לאכול. לא אבוא לאכול, אז למה יהיה אסור לבשל? ולכן יהיה מותר. לפעל צירוף סברה של פרי בגדים, שזה נקרא תיגון, בתורה אמרו תבשל גדי בחלב אמו, תיגון אינו בכלל בישול, לא דרך בישול בכך, ולכן זה מותר. הוא התיר בגלל זה, שוב אחר כך, מיד אחרי זה הוא חזר בו, הגאון מצ'יבין. והשוב בינותי, כמילן, לא דרשינן טעמה דקרה, אתם יודעים, יש היה מחלוקת. רבי שמעון ורבי יהודה. רבי שמעון אומר, דרשינן טעמה דקרה. רבי יהודה אומר, לא דרשינן טעמה דקרה. מה פירוש? אדם שרוצה להגיד דרשה בליל שבת, כל מיני פירושים על התורה, ידרוש, תרוש וקפה שכר. אבל הוציא מזה הלכה, למה התורה אסרה את זה בגלל זה? ולפי זה יוצא שבאופן כזה יהיה מותר, לא דרשינא טעמא דקרא. כמה אינן כמו רבי יהודה, זה לא קרה בשמעון, דאמר דרשינא טעמא דקרא. עכשיו כמה אינה, התורה אמרה שמותר למלך לקחת עוד נשים. יש אומרים דווקא בגמרא, דווקא 18 נשים. אבי ידוע אומר, לא, מותר לקחת אפילו כמה שהוא רוצה, כמה השם שהוא רוצה. למה? בלבד שלא יסירו את לבו מהקדוש ברוך הוא. זה טעמה דקרא. למה התורה אמרה לא הרבה לו נשים? שלא יסיר לבו, שלא אחד לבו אישה אחת, תפטר אותו, שיעמוד עבודה זרה. לכן, אין חינמי, אם מי שלא מסיר אותו, מותר. השני אומר, לא שם טעמה דקרא. 18 נשים, רק זה מותר. או, עוד דווקא מינה, אדם שנותן משכון, הלוואה, ומקבל משכון, אלמנה, קיבלה הלוואה, אבל מפחד, לא תחזיר אותה הלוואה, זה גמח, זה לא מקום של חסד, זה גמח, הוא צריך משכון,
מה המשקום? מביאה לו סמלה שלה. יש לה סמלה שווה הרבה כסף, מביאה לו את זה. עכשיו, בלילה היא צריכה לשכב. מה היא תשכב? הסמלה הזו היא שכבת בה. חלוק ששכבת בזה. צריך להחזיר לה את זה. כתב הרמב״ם בפרק ב' הלכות מלווה ולווה. אלמנה, בין ענייה, בין עשירה. יחזיר את המשקום בלילה. אם נדרוש טעמה דקרה, אז תחלק. ענייה אין לה מה לשכב, תחזיר לה. העשירה יש לה מלתיחה מלאה בגדים, למה צריך להחזיר לה? על כוכח שהרמב״ם סובר שלא דרשים לה טעמה דקרה. התורה אסרה להתחתן עם שבעה עממים. אומרת הגמרא, שלא יסיר לבבו מאחיו, לרבות כל המסירים. מה הדין להתחתן? לא עם שבעה עממים. היום לא שייך הדבר הזה. סנחיריב מבין את כל העולם. אתה יודע מי זה עמוני, מי זה מואבי, אנחנו לא יודעים מי זה. אבל כשהיינו יודעים, התורה אסרה למעשה להתחתן עם שבעה עממים. מה הדין שאר העמים? מותר או אסור? אם דורשים את העם דקרא, אז לרבות כל המסירים. כולם, מי שיכול להוציא את האדם שיהיה מוסלמי, יהיה משהו אחר, אסור להתחתן איתו. אז לא רק שבעה עממים, אלא כל האומות. אם לא דורשים את העם דקרא, אז רק שבעה עממים. תלוי בזה. מה העניין? שהרמב"ם פוסק שכל העמים כולם אסור להתחתן איתם. לא רק שבעה עממים. זה האיסור התחתן עם כל אומות העולם. מה רואים מכאן? שהרמב״ם סובר, דרשינן טעמא דקרא. סתירה ברמב״ם, הוא אמר בין אלמנה ענייה, בין אלמנה עשירה. שם השענה, התורה פירשה את הטעם. כי אסיר לי בכלל מאחריי. התורה אמרה את הטעם, לכן שם דרשים טעמא דקרא. אבל סתם, דרוש טעמא דקרא, לא דרשינן. אני אומר את זה בקיצור, אבל תדעו, להלכה. לא דרשינן טעמא דקרא. אנחנו קראנו היום במנחה פרשת חוקת, נכון? זה על פרה אדומה. על זה נאמר, חוקה חקקתי וגזרה גזרתי ואין לך רשות לערער אחריה. אתה לא תעשה דרשות, תוציא מזה הלכה למעשה. להגיד סתם דרוש, פירוש יפה, בסדר, 70 פנים בתורה, תגיד. אבל הוציא מזה הלכה, לא דרשים לה טעמה דקרא. אתה רוצה להגיד, למה התורה אסרה לבשל בשר בחלב שלא יבוא לאכול? להגיד טעם ולהוציא מזה הלכה. שאם אני בודק את זה שלא יהיה בזה בשר וחלב, וזה התורה לא אסרה. כי פה אני בודק לא לאכול. אתה דורש טעמה דקרא. ההלכה, בוא תשאיר להם טעמה דקרא. ככה הסכמת הפוסקים. הרגיש בזה הגאון מצ'יבין. ורבי עומר מעניין, חלק ז', הרב התיר את זה מצד בישול אחר בישול. אין בישול אחר בישול בבשר וחלב. בשבת אנחנו מחלקים בין לח לבין יבש. במשר בחלב, בין לח, בין יבש, אין בישול אחר בישול. למה? כל המטרה של בישול בשר בחלב, לתת טעם אחד בשני. החלב בבשר, בשר בחלב. אם פעם אחת בישלו את השוקולד עם השומן, נתן טעם אחד בשני, ואתה חוזר בחזרה לבשל את זה, אין בישול אחר בישול בשר בחלב. זו הסברה שלא חשב עליה הגאון מצ'יבין, והרב רבי עומר הביא את הסברה הזו, הביא רבנו גרשום מסכת חונים בדף קופחת עמוד א', שככה מבואר בדבריו, ולכן הרב פוסק שמותר למסור את השוקולד הזה למעבדה, או את החמאה של גויים, למסור את זה למעבדה, שיבדקו, החמאה הזו, יש בה שומן או אין בה שומן, יש בה עץ או אין, אם אין בה, מותר לאדם לאכול את זה. השוקולד הזה, אתה בודק רואה, יש בזה שומן, אסור לאכול, אין שומן, מותר לך לאכול. זה, הבדיקה הזו מותרת. לא בגלל הסתרה של כסף משנה, מה שאמר הדברים משרים, כי הוא עצור הרגיש בזה אחר כך, שזה חלש סת, אלא בגלל הסברה שאין בישול אחר בישול. יש דווקא מינה, עוד דווקא מינה. בכיור, אדם שוטף כלים, אך אתם יודעים, שמכר הלכה, מספיק כיור אחד, לא צריך שני כיורים. תלכו לבתים הישנים של בית ישראל, איפה שלא עשו שיפוצים. תלכו לשם, תראו, יש כיור אחד, נכון? אנחנו זוכרים, אצלנו לבית שלנו, לפני 50 שנה, 60 שנה, אני זוכר, היה לי כיור אחד. בצהריים עושים כלים, כלי בשר, בערב עושים כלי חלב. הפתח של הכיור לפעמים נסתם. יש שם אולי שיריים של הפיצה, אז לא היה פיצה לפני 50 שנה, אבל היה גבינה, כן? יש שם שיריים של גבינה. בפתח של הכיור יש שיריים של ארוחת צהריים, של השניצל, של הבשר. טוב, הכיור נסתם. בשבת אסור לפתוח סתימה של כיור. מתבלה הכיור כולו מים, זה מכה פטיש, מתקן מנה. אבל אם יטה אוזן וישמע קצת רשרוש שיורד קצת מים, אז זה לא סתום לגמרי. מותר לקחת מופיה ולהמשיך לפתוח את זה. כי עדיין יורד שם המים קצת. זה לא סתום לגמרי, מחיב את הפה ואז מותר. סתום לגמרי, צריך לזהר. זה מתקן מנה, זה אסור. או ביום חול רגיל,
כן, יכול לפתוח הפיפייה. אין הפיפייה. או בשבת, סתום לגמרי. יש לו אפשרות אחרת. המים שנמצאים במים החמים, זה מים שחמו על ידי בוילר, רותח. או דוד שמש, מים חמים בקיץ, כמו עכשיו, המים של דוד שמש הם חמים מאוד. פותח את הזרם של הברז, הוא לא גר בקומה גבוהה שהזרם חלש, הוא גר בקומה נמוכה שהזרם טוב. פותח את הברז, זרם חזק, מים חמים רותחים, ישר על הפתח של הכיור. אם יש שם קצת שומן, גבינה ובשר, זה ניתח. מים חמים מאוד, עירוי עליהם, זה ניתח. נפתח קצת הכיור, עושה פופייה ויגמור, יפתח את זה. למה להביא מישהו ישלם לו 200 שקל? הוא בעצמו יעשה את זה בצורה כזו. השאלה היא מותר דבר כזה לעשות, אתה פותח את הפה של מים וחמים ישר על פתח הכיור, ויש שם שיריים של פיצה, של גבינה ושיריים של בשר, ואתה בשל גדיב וחלב אמו, אתה בשל שני ביחד. יש מגבת, שאדם נגב את הדם שלו ברוחה בשרית, שומן, אנחנו לא אוכלים בידיים, אנחנו אוכלים במסדק. יש אנשים, מהדור הקודם, אוכלים קצת בידיים, ואחר כך מנגבים במגבת. יש מגבת של ארוחת בוקר, של ארוחת ערב, או ילדים קטנים שאוכלים בידיים, ואתה רוצה לכבס את שתי המגבות ביחד. מה תעשה? מכונת כביסה לבשר, מכונת בשר לחלב, עושה ביחד. לוקח את המגבת שהשתמשתי בזה בארוחת צהריים, והמגבת שהשתמשתי בזה בארוחת בוקר. אם יש שם שיריים של בשר ושיריים של גבינה, בתוך המכונת כביסה, תבשל גדיל בחלב אמו, בשל ביחד. אלו שופים את החביות בחוץ, הם צריכים לחשוש. יש שם אולי בחבית קצת שיריים של פיצה, שיריים של בשר, מדליקים, צריך שראש העיר יחזיר אותם. אתם שופים את החביות, עושים בשל בשר בחלב, עשו לבשל בשר בחלב ביחד. או עושים שריפת חמץ, צריך לשים לב. מדם שיש שם בשר, שם חלב, ותבשל גדיל בחלב אמו, אסור. לפי הכסף משנה רבותיי, כל זה מותר. כי כל האיסור לבשל בשר וחלב, גזרה שלא יבוא לאכול. מי יבוא לאכול בתוך הפתח של הכיור? את השיריים של הפיצה? זה נזרק זה. מי יבוא לאכול את זה? וכן, מי יבוא לאכול לפח של הזרע שמעלים אותו באש? או מכונת כביסה? יש עוד כמה ספרות להקל. זה הולך לאיבוד. זה נשרף לגמרי. נשרף לגמרי, לא דרך בישול. התורה אמרה, אתה מבשל גידי בחלב אמו, אתה מבשל כדי לאכול. לא בשל נשורף. מכונת כביסה זה עירוי. יש מחלוקת, עירוי מבשל בירושלמי, עירוי מבשל או לא מבשל, מחלוקת בראשונים, להלכה עירוי מבשל כדי קליפה. אז מחלוקת, הרבה פנים מגדים בפתיחה לאכול בשר בחלב, שעירוי לא דרך בישול, והתורה אמרה את מה שקדים בחלב דווקא דרך בישול. אז יש סברות להקל. שוט האלף לך שלמה, של הגאון רבי שלמה קלוגר, הוא מחמיר במגבות. תחבס, תעשה כביסה לגבות של חלב, ותעשה כביסה לגבות של בשר לבד. לפי מה שאמרתי, יש כמה צירופים. אולי כמו כסף משנה. ואולי הסברה שעירוי בכלל לא מבשל. וגם כן, לא דרך בישול בכך, בצורה כזו. לכן, מחלה את זה, גומר את זה. לכן, הלכה למעשה, בקיצור, מותר לחבס מגבות של בשר, מגבות של חלב ביחד, ואפילו אם יודע שיש שם קצת שיריים של גבינה של בשר, אין בזה תמשיך את זה בחלב אמו. מותר לסחוף פחי זבל, לא שצריך, כן? אבל מצד בשר וחלב, אין בזה בעיה של בשר וחלב. בכלל מה זה הדרך, ברוך הנה לעולם, אמן ואמן. עכשיו חשבו שאני מתיר לסחוף פחי זבל. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרן, דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויגדל את כל הקהל הקדוש הזה, אלו שנמצאים כאן, אלו שמעו את השיעור דרך הלוויין, דרך רדיו מורשת, דרך רדיו קול חי, רדיו בית יצחק, חזון עובדיה, קול מרן ועוד. קד עמה יברך אתכון ויזכה אתכון, שעה וקוצר אתכון, שלכולם יהיה בריאות איתנה ונורא מעליה. עלון בית מרן מוקדש יאמר אמן שלמה חי, ושרה חווה, ושרה חווה, למה? הוא לא לומד בשביל להגיד פסוק. הוא עושה את זה בשביל להסתרף עם הציבור, להגיד בזאת רחמים.